אם אפשר מחזור של חג סוכות שיהיה על ידינו, זה טוב. הנה הוא, הבאת? זה חג סוכות זה? או. טוב, בעזרת השם רבותיי, אנחנו נלמד היום את הביאור של ההושענות. ההושענות שאנחנו אומרים כל יום, בכל השבעת ימי החג, מלבד ביום שבת שאנחנו בני ספרד, לא נוהגים לומר, לא כן בני אשכנז שנוהגים לומר הושענות גם לשבת, ההושענות האלה צריכים לימוד רב ולימוד גדול, וההושענות שלנו בני ספרד הם שונים מההושענות של בני אשכנז. ההושענות של בני אשכנז, מלבד הפייטנים השונים שהיה להם, הם זכו וכתבו כבר רבותינו הראשונים לפני כ-700, 800, 900 שנה אפילו, כתבו ביאורים לפיוטים שלהם, לפיוטי הקליר ודומיו. יש לנו פירושים רבים מעשרות מרבותינו הראשונים כתבו לנו ביאורים לפיוטים שלהם, אבל לא כן אנחנו בני ספרד שמעטים ממש נכתבו ביאורים על ההושענות שלנו. ודאי שאין לנו בידינו מפירושים של רבותינו הראשונים, אבל יש לנו מעט מזעיר מתוכם כעין החשמל, אחד בן דורו של הגאון הרב משה אלשיך עליו השלום, ואפילו הוא מזכיר אותו בתוך הביאור שלו של הושענות. הספר שלו נקרא יש האלוהים, הוא נתפס בסלוניקי, זה ספר נדיר, לפי הידוע לי עד היום עדיין לא הדירו אותו, עדיין לא עשו לו פרי עץ הדר, וראוי להדיר כזה ספר. ושנים שאני לומד בספר הזה מתוך הדפוס הישן, וכל כך יפה כשאתה לומד את הביאור של הושענות, כשאתה אחר כך בבוקר, כשאתה אומר את ההושענות, אתה מבין מה שאתה אומר. ודאי שאנחנו משימים לב שבין ביום הראשון, בין ביום השני, בין ביום השלישי, בכל שבעת הימים אנחנו מזכירים בהקפה את חלק מהקורתי ברית, מלבד ביום השביעי, יום הושענא רבה, שבו אנחנו מזכירים את כל השבעה קורתי ברית. אבל גם ביום הראשון וגם ביום השני, הנה היום יש לנו את האושפיזין של יצחק אבינו, תמיד אנחנו נזכיר לעולם את אברהם, יצחק ויעקב. אחר כך כל פעם יהיה תוספת שונה, פעם מזכירים את עם ישראל בצורה כזו או בצורה אחרת, אבל העיקר הוא שתמיד בכל ההקפות של כל יום שאנחנו מקיפים בעצם הקפה אחת, כמו שהגמרא הביאה במסכת סוכה דף מ"ג עמוד ב', וגם במשנה במסכת סוכה בדף מ"ה, שבכל יום היו מקיפים את המזבח פעם אחת, וביום הושענא רבה היינו מקיפים 7 פעמים, כנגד זה כל יום משבעת ימי סוכות, בכל יום אנחנו עושים הקפה אחת, ביום השביעי אנחנו עושים 7 הקפות. לדבר על הקדושה והמעלה והסגולה של ההקפות, זה לא כרגע בנושא של השיעור שלנו, כרגע אני רוצה בדווקא יותר להתמקד על הביאור של המילים שאנחנו אומרים בפתיחה של ההושענות. כל יום יש לנו נוסח שונה, אושפיזה די יום ראשון, אושפיזה די אברהם, אושפיזה די יצחק, אושפיזה די יעקב, וכן על זה הדרך, כל יום יש לנו נוסח שונה מהיום הקודם, עם תפילה שאנחנו מזכירים את הזכות של האבות הקדושים. אבל השיעור הזה אנחנו נלמד את הפתיחה של ההושענות, שהיא שווה בעצם בכל שבעת הימים. בכל יום, כשאנחנו מתחילים להקיף את ארון הקודש, את התיבה, אז אנחנו מתחילים בעצם בפסוק שהוא בספר תהילים פרק רב, שבו אנחנו פותחים ארחץ בניקיון כפיי והסובבה את מזבחך השם. אז ראשית, למה אנחנו מזכירים את הפסוק הזה? אחר כך, אחרי שאנחנו מזכירים את הפסוק הזה, כל אחד יכול לתפוס עכשיו מחזור בידו ולראות בפנים את מה שאני אסביר. אז אנחנו אומרים הושענא, הושענא, פעמיים אומרים הושענא, ואחר כך יש לנו פתיחה, שהפתיחה הזו כל יום אנחנו אומרים אותה. למענך אלוהינו, למענך בוראנו, למענך גואלנו, למענך דורשנו, זה כנגד א', ב', ג', ד', כנגד שם הוויה. ואחר כך אנחנו מתחילים בדברי שבח לקדוש ברוך הוא, למענך אדיר אדירים, למענך בורא רוח ויוצר הרים, למענך גדול עצה ומשפיל ומרים, והחזנים משתבח שמו, הם מזדרזים, וכל הזריז הרי זה משובח. זכינו גם בילדותנו וגם אחר כך, אשרי ילדותנו שלא באישה, היינו הולכים למרן חכם עובדיה בליל הושענא רבה, ובבוקר זכיתי להתפלל איתו כמה וכמה שנים, גם בילדותי ממש וגם אחר כך, בבחרותי וגם באברכותי. וכשהרב היה חזן בכל ההושענות,
הוא היה חזן לבד בהושענא רבה בכל השבע הקפות. הרי בשנה האחרונה לחייו עלי אדמות לא זכינו שהוא אפילו נהנה ארבעת מינים. הוא היה מורדם כל שבעת ימי החג. אני זוכר, עשינו בסוכה אצלנו בטבריה, עשינו שם סליחות בימי חג סוכות לרפואתו של מרן הרב עובדיה. כשנגמר הסוכות, הרב התעורר. הוא, איפה הראש שלו החזרה? שאיפה הוא נמצא? בערב סוכות. הדבר הראשון, איך שהוא התעורר, הוא אמר, תביאו לי ארבעת מינים, עדיין לא נעימתי. אז אמרו לו, כבוד הרב, כבר עבר חג סוכות, והוא בכה. שאיך הוא הפסיד את המצווה העיקרה הזו. אבל שנה קודם לכן, שנה לפני פטירתו, זכיתי להיות איתו בהושענות. ומחמת רוב הציבור והקהל שהיו, היו יוצאים בשנים האחרונות, מי שהיה שם בארנוף, היו יוצאים מהבית לחצר, ללובי של, של הבניין, ושם היו עושים את ההקפות, והרב היה אומר את כל ההושענות בכל רם, הוא היה חזן. והכל היה בנעימה. אני הייתי בטוח, הושענא רבה, יריצו קצת. הרב, הכל היה במתינות. אני זוכר עד היום איך היה מנגן את ההושענות. הושענא, הושענא, אני והוא, הושענא. ככה היה הכל במתינות, ברוגע, בנעימה. וזה תלוי על קולר צווארם של החזנים. מה אדם נותן פה? עוד דקה, עוד שתיים, בימי הסוכות תיתן אותם ותקיף את ההקפות האלה שהם סגולה טובה לכל השנה כולה. עד כדי כך, יש בספר של הגאון, רבי דוד ממודנה, היה גדול הרבנים באיטליה במודנה, רבי דוד זקוט, והוא כותב בספרו זכר דוד בשם ספר לחם הפנים בכתב יד, של הרב יצחק לוי וואלי. יש חכם אחר יותר מפורסם ממנו, זה הרב משה דוד וואלי, שהוא היה תלמיד חבר של הרמח"ל. אז לא הוא, חכם אחר שגם הוא היה מוואלי. והוא כתב חיבור עצום מכתב יד, ואין אותו לפנינו, והרב זכר דוד היה אותו בימיו, והוא מביא ממנו הרבה קטעים. אחד הדברים שהוא מביא, שכוח הגדולה הזו של ההקפות, דווקא כאשר אדם נמצא בציבור, להכניע את כל כוחות הסמכמם, זה רק שיש לך זכות הדרבים. הוא אומר, אם אתה נמצא ביחיד, אל תגיד את ההקפות. עד כדי כך. למעשה, אנחנו לא נוהגים ככה, ואם יש אדם חולה או בבידוד או לא יודע מה, יאמר את ההקפות אפילו כשהוא נמצא ביחיד. אבל צריך לדעת שאם הוא אומר את זה ביחיד, לכתחילה יגיד אותו בתוך הסוכה, על דרך מה שכותב הגאון מווילנה, על דברי הגמרא במסכת שבת דף קנ"א עמוד ב', שאין מה לחוש לישון יחיד בסוכה. הרי כתוב בגמרא, כל הישן יחידי או חזיו או חזתו למד יוד למד יוד תף. אומר הגאון מווילנה, לא נאמר במקום של מצווה. במקום מצווה זה לא נאמר, ולכן בסוכה אין חשש לישון יחידי. אותו דבר, אם אדם יאמר את ההקפות אפילו שהוא לא יכול והוא חולה, יגיד אותו בתוך הסוכה שלו, אז זה בסדר, גם אליבא דלחם הפנים. רק משמע מפה כמה הגדולה וכמה מעלה של אמירת ההקפות האלה, שאדם יאמר אותם, יאמר אותם בשמחה. ותראו כמה אור גדול רבנו ארי גילה בשער הכוונות. רבנו ארי גילה בשער הכוונות דרוש עצום, שהסוכה עצמה היא נקראת אור מקיף. האור שלה הוא מקיף ושוחח עלינו, כמו אמא שמסככת על הילדים שלה בכנפיים שלה. ואילו ארבעת מינים זה נקרא אור פנימי. מה זה אור פנימי? אנחנו כשאנחנו מנענעים ארבעת מינים, זה ברובד הפשוט שאנחנו נשכיל ונבין מעט מזעיר ממה שאנחנו זוכים בהקפות האלה בימי חג סוכות. כשאנחנו לוקחים את ארבעת מינים כלשון הזוהר הקדוש בתיקונים, שזה נקרא מנה דמקרבה, כלי המלחמה, על ידי שאנחנו מנענעים מעלה מטה, מעלה מטה, מעלה מטה, מורידים ומעלים, מורידים ומעלים, מלבד מה שהגמרא אמרה במסכת סוכה דף למד זין עמוד ב' למטה, רוחות רעות, תללים רעים, מלבד זה, רבנו הארי אומר שאנחנו מושכים חסדים מלמעלה מהעולם העליון, וממשיכים את זה אלינו. הגאון ממונקאץ' כותב בספרו שער יששכר, שזה הסוד שאנחנו מרקדים. הרי איך רוקדים? עולים ויורדים. הוא אומר, זה כמו קורבן, עולה ויורד. הוא אומר, אנחנו ממשיכים חסדים מלמעלה ללמטה. בכוח החסדים האלה, שאנחנו זוכים להמשיך בזמן ההקפות האלה, בזמן הנענועים של ארבעת המינים, על ידי זה אנחנו ממשיכים הארה ושמחה. גם שמחה, שמחת הנפש, שזה הנשמה, וגם שמחת הגוף. הלא ייפלא דבר, למה השמחה הזו גדולה כל כך שאנחנו עושים אותה בחג סוכות? עד כדי כך, מה אומר רבנו הקדוש? שהלילה
יהיה ליל המילה של רבי יהודה הנשיא. כי הגמרא אומרת בקידושין עין בית עמוד בית, ביום שמת רבי עקיבא נולד רבי, ונמצא שלדת רבי הייתה בליל יום כיפור. אז הלילה בליל אושפיזין של יעקב אבינו, זה זמן ליל הברית מילה של רבנו הקדוש. מה הוא אומר לנו במשנה בתחילת פרק ה'? אמרו, מי שלא ראה שמחת בית השואבה, כאילו לא ראה שמחה מימיו. מה זה לא ראה שמחה מימיו? לא כתוב שם כאילו. כתוב מי שלא ראה שמחת בית השואבה, לא ראה שמחה בימיו. קודם כל לא כתוב מי זה אמרו. משמע אמרו, אפילו האנשים הפשוטים, אולי אפילו אומות העולם, ראו כל כך שמחה כל כך גדולה, כדי כך שאמרו, מי שלא ראה שמחה בית השואבה, לא ראה שמחה. מהי נפקמינה? נפקמינה לנו, שאנחנו נבקש מהקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, בנה ביתך כבתחילה. כונן בית מקדש שלך על מכונו. מורבי סיפר לי שהיו מתפללים פה בשמש צדקה אצל חכם יעקב מוצפי זכר צדיק לברכה, ואחר כך כשהיו מגיעים לתפילת מוסף כולם הולכים בצוותא מבית הכנסת, הולכים לכותל, ושם היו מתפללים תפילת מוסף. הוא אומר, והבחיות של הרב בזמן שהיה אומר תפילת מוסף, מי אוכל לתאר ומי אוכל לשאר. ואני תמיד שאלתי את עצמי, אם אנחנו אומרים רגע לפני אלוהינו ולא אבותינו פני חטאינו גלינו מארצנו, מה אומרים לפני כן? תתן לנו השם אלוהינו באהבה, מועדים לשמחה, חגים מוזמנים מששון, יום חג הסוכות הזה, יום מקרא קודש הזה, זמן שמחתנו, ריבונו של עולם, זה זמן של שמחה, מה אתה בוכה? אלא היא הנותנת, אומרת המשנה, מי שלא ראה שמחת בית השואבה, לא ראה שמחה מימיו, מה היא נפקא מינה, מה היה לנו אז? חסידים ואנשי מעשה לוקחים שמונה אבוקות, רבן שמעון גמליאל, עושה שמה תל אביבי, מה היא נפקא מינה לנו בכל זה? אלא שאנחנו נשאף ואנחנו נבקש, כשאנחנו רואים את השמחה הגדולה הזו שהייתה בשמחה בית השואבה, אנחנו נבקש על מה? על השמחה האמיתית, על הראינו בבניינו, שמחים בתיקונו. וזה העיקר, לא סתם זה נאמר. וכך מפרש בדרך זו הגאון רבי דוד זקוט ממודינה, בספרו זכר דוד, מאמר שלישי, פרק פי א', אומר, תראה, כשאדם אוכל משהו טוב, משהו טעים, תגיד, הוא שמח? בטח הוא שמח. עכשיו אכל בשר, עכשיו שתה יין, וואה, נפנפו, יום הנף כולו, עכשיו תראה אותו שמח. תגיד, אחרי שעה, אחרי יום, הוא שמח מאותה אכילה? לא, הוא כבר צריך אכילה חדשה. שמחה גופנית היא שמחה אך ורק לשעתה. אומר הזכר דוד ממודנה, אבל שמחה רוחנית, אם עכשיו היית בתוך שיעור, ונהנית, למדת סוגיה טובה, למדת הלכה טובה, גם אחרי שבוע אתה נזכר מאותם דברי תורה מתוקים מדבש ונופת צופים, והלב שלך שמח, הלב שלך רנן, אתה כולך ברוך השם משתבח שמועה. זאת אומרת, יש הבדל עצום בין שמחה גופנית לבין שמחה רוחנית. אומר הגאון רבי דוד זקוט ממודינה, כשהיו רוקדים בבית המקדש היה להם את שני הדברים, הריקוד עצמו מהו? זה שמחה גופנית. אומר, אבל היה להם שם גם שמחת בית השואבה, שהיו שואבים את ניסוך המים, ומשם אומר הירושלמי בתחילת פרק החליל, בפרק חמישי במסכת סוכה, הביאו את זה גם התוספות בסוכן הון עמוד בית למעלה, שמשם היו שואבים רוח הקודש. אז נמצא שמשמחת בית השואבה היה שני שמחות, שמחה אחת, שמחה גופנית, שמחה שנייה אז הייתה שמחה רוחנית, ועל זה אמרו חכמים, מי שלא ראה שמחת בית השואבה, כאילו לא, למה לא ראה שמחה מימיו? מה, וכי לא ראינו שמחה? החתונה שלך זה לא זמן של שמחה? ברית מילה של ילד שלך זה לא זמן של שמחה? למה כתוב פה מי שלא ראה שמחה בית השואבה, לא ראה שמחה מימיו? אומר רבי דוד זקוט ממודינה, לפי הדברים שאמרנו, זה אף לבבלה, מתוק מדבש. כי שמחה שהיא משולבת משני הדברים יחד, גם שמחה גופנית, מעצם הריקוד, וגם שמחה רוחנית, מעצם השאיבה ששאבו רוח הקודש, אומר, זה דבר נדיר מאוד. וזה היה רק בשמחה בית השואבה. לפי זה נבין דבר נפלא. הירושלמי אומר, אמר רבי יונה, שם במסכת סוכה פרק ה', אמר רבי יונה, היה אמורה. כמו שיש לנו בבבלי, אביי ורבה, אותו דבר בירושלמי, יש לנו אמוראים, רבי בון, רבי יונה, מוזכרים גם, מאות פעמים. רבי יונה אומר, אמר רבי יונה, יונה בן אמיתי מעולה רגלים היה, ושם כשעלה לרגל בחג סוכות, שם שאב רוח הקודש. שמתם לב פעם שזה גם אשתו בדיוק אותו דבר? קודם כל סימן לזכור, אמר רבי יונה, יונה בן אמיתי, בעל הממרה. אבל הגמרא בבבלי בעירובין דף צדיו עמוד א',
כשהגמרא מדברת שם על מצוות עשה שהזמן גרמה, הגמרא אומרת שם, מיכל בת קושי הייתה מניחת תפילין, ולא מחו בחכמים. מה ממשיכה הגמרא ואומרת? ואשתו של יונה הייתה והיא מעולה רגלים, ולא מחו בחכמים. אף על פי שהגמרא אומרת בקידושין דף למד דלת, יראה כל זכורך את פני השם אלוהיך, זכורך, מישהו זכר, יש לו מצווה לעלות לרגל. אישה נקבה, אין לה מצוות עלייה לרגל, בכל זאת רואים שאשתו של יונה גם כן הייתה מעולה רגלים. לכאורה, אם היא פטורה, לכאורה אם היא פטורה מלעלות לרגל, אז למה היא עלתה? למה היא עלתה? אלא, כמו שבעלה זכה לרוח הקודש, וזכה לנבואה בחג סוכות, גם היא, אומר רבי דוד זכות ממודינה, גם היא רצתה לזכות לרוח הקודש ולנבואה. אמרה, אם בעלי עלה, אני גם עולה, גם אני רוצה לעלות את הרגל, גם אני רוצה לקבל שם רוח הקודש. נכון, במשנה כתוב, והתקינו שם תיקון גדול. מהי תיקון גדול? אומרת הגמרא, עשו שם תיקון גדול, עזרת נשים, רואים ששמחת בית השואבה שייכת גם בנשים. בסדר, מצד השמחה, גם אישה שייכת בשמחת בית השואבה, אבל היא לא חייבת לעלות לרגל. במצוות עלייה לרגל, זה רק חיוב על גברים ולא חיוב על נשים. בכל זאת ראינו שגם האישה, גם אשתו של יונה הייתה, עלתה לרגל בשביל לקבל משם ולשאוב משם רוח הקודש. והרי בכל חג וחג יש לנו מצווה לעלות לרגל, גם בחג המצות וגם בחג השבועות. אז מה יריבות עכשיו בחג סוכות? אלא שבחג סוכות, מלבד שהתורה כתבה מפורש את הזמן של השמחה, בחג סוכות אפשר לשאוב רוח הקודש יותר מכל החגים. ולמה? הן מפאת שאנחנו נקיים וטהורים אחרי הימים הקדושים שבהם היינו עמוסים, עדיין אנחנו ביראה, עדיין יש לנו את החותם של הושענא רבה, ויש לנו מסירת הפתקים, ויש מיני עצרת וכל זה, עדיין יש לנו יראה. לכן כותב הגאון רבי יצחק פלאג'י בספר יפה ללב בסימן תברי סמך ד', שהשליח ציבור ביום הושענא רבה ינגן את התפילה בניגונים של ימים נוראים. עד כדי כך, מלבד מה שיש נוהגים ללבוש חלוק לבן, כמו שכתוב בסימן תברי סמך ד' בהתחלה, ועוד, היפה ללב כותב, גם הניגון שאתה מנגן, תנגן אותו בניגון של ימים נוראים בהושענא רבה. למה? כי עדיין יש לך את החותם, עדיין החותם האחרון לא הגיע, יש חותם פנימי ויש חותם חיצון. לכן, בחג סוכות, אנחנו, יש לנו משני דברים, אנחנו זוכים לרוח הקודש יותר מכל השנה כולה. אחד, בזה שאנחנו בלי חטאים ואנחנו נקיים, כאשר האדם עצוב, כי יש לו מסכים. ברגע באסיר החטא, והאדם עשה תשובה, ממילא הוא נקי. ברגע שאנחנו נקיים, ברגע שאנחנו טהורים, ממילא אנחנו יכולים לעלות ולראות, וכך אנחנו זוכים לשאוב מנה אחת אפיים של רוח הקודש. זאת אומרת, אחד, שאנחנו נקיים אחרי התשובה ביום הכיפורים, ושניים, כל מצווה מקדשת אותנו יותר, כל מצווה משפיע עלינו יותר. אומר המדרש על הפסוק, תודי עיני אור החיים, סוב השמחות את פניך נעימות במנחה נצח. אומר המדרש תהילים שם במקום, תודי עיני אור החיים, איך אנחנו יודעים שאנחנו מנצחים בדין, אלא תודי עיני אור החיים נעימות במנחה, אומר תודי עיני אור החיים סוב השמחות. מה זה סוב? אומר המדרש, אל תקרי סוב אלא שבע. השבע מצוות שאנחנו מקיימים בסוכה, יש לנו את מצוות הסוכה, יש לנו מצוות ארבעת מינים, יש לנו מצוות ניסוך המים ומצוות הערבה, ביחד זה השבע מצוות האלה, סוב השמחות את פניך נעימות במינך נצח. בזה אנחנו יודעים שדידה נצח, וזה הטעם למה אנחנו כל כך שמחים. בין, תראו, אני בדקתי זה, תבדקו את זה, תסתכלו על הדמויות של האנשים לפני שנוטלים את ארבעת המינים לבין אחרי שנוטלים ארבעת מינים. אנחנו שני אנשים שונים לגמרי. לפני שלקחנו את ארבעת מינים לבין אחרי שלקחנו, לאחרי השענות, פתאום אתה מרגיש הקלה, פתאום אתה מרגיש שמחה עצומה. למה אנחנו מרגישים שמחה עצומה? כי אנחנו המשכנו עכשיו חסדים אלינו, המשכנו עכשיו שפע עצום. אור פנימי זה הסוכה, אור מקיף זה הסוכה, אור פנימי זה ארבעת המינים, המשכנו חסדים גדולים. כל יום יש לנו חסדים אחרים.
יום הראשון זה חסד שבחסד, יום השני זה חסד גבורה שבחסד, וכן על זה הדרך. כל יום ממשיכים עוד חסד ועוד חסד, עד שמגיעים ליום השביעי וממשיכים את כל החסדים. לכן, למה אנחנו מתחילים בהושענות האלה? זה רק, איך אומרים, תקציר קצר, הקדמה קצרה להבין למה אנחנו פותחים את הפסוקים האלה של ההושענות, איך אנחנו מתחילים את ההושענות בפסוק הזה. הרחץ בניקיון כפיי וסובבה את מזבחך השם. למה מה פותחים בפסוק הזה? מה העניין? אלא לפי מה שאמרנו, זה מתנגן יפה מאוד. כל העניין של השמחה של בית השואבה, כל השמחה שיש לנו בחג הסוכות, זה כאשר אנחנו ממשיכים את ימי התשובה עלינו. אנחנו לא שוכחים לרגע איפה היינו עכשיו? לפני שישה ימים. לפני שישה ימים בשעה הזו, איפה היינו אוחזים בתפילה? היינו נמצאים באמצע תפילת מנחה של יום הכיפורים. חלק היו בסליחות, חלק היו לקראת הסוף, חלק היו באמצע, אבל בשעה הזאת היינו בדיוק באותה שעה, היינו לקראת הנעילה. איך הלב שלנו היה מרומם, איך בכינו לקדוש ברוך הוא, איך אנחנו התרוממנו במצוות, כמה געגועים יש לנו לקדוש ברוך הוא. אנחנו לא שוכחים את זה לרגע. אומרת הגמרא בסוכה נ"ג עמוד א', שמה היו אומרים שם? תנו רבנן, חסידים ואנשי מעשה, אומרת הגמרא, יש מהן היו אומרים, אשרי ילדותנו שלא ביישה את זקנותנו. מי היה אומר את זה? חסידים ואנשי מעשה. אבל יש אומרים, אשרי זקנותנו שכיפרה את ילדותנו. אלו בעלי תשובה. אם אני התבלבלתי בילדות שלי, לכל הפחות עכשיו, אני מכיר את הקדוש ברוך הוא, נכון? הזוהר הקדוש דורש בפרשת קדושים בדף פי זין, מפני שיבה תקום ודרת פני זקן, מפני שיבה, לפני שתהיה סבא, לפני שיהיה לך זקן לבן, כבר תחזור בתשובה. הרמב״ם כותב בהלכות תשובה. אבל סוף סוף, התשובה יפה לכל, בכל העת, ובכל זמן, אפילו רגע אחד קודם, הסתלקות האדם מהעולם הזה, הוא אמר, בתוך תשובה, אז הוא חזר בתשובה. מסופר על הרב הקדוש מרופשיץ, היה לפני שהולך להתפלל, היה אומר לאשתו, הרבנית, אני נפרד, תודה רבה על החיים הנפלאים, כמה טוב היה, כמה את השקעת בנו, כמה זה, בזכותך אני הגעתי עד הלום. היה אומר לה מילות פרידה, כאילו זה הרגע האחרון שלו, ככה כל יום. יום אחד, חיכתה יהיה חג סוכות, זמן שאת יודע, הלב פתוח, זמן של שמחה, בית השואבה. תגידי, בעלי היקר, כל פעם אתה זיכרון יום המיטה, לא ממש מלבך, טוב, בסדר, תן לי קצת לשמוח. כל יום אתה אומר לי מילות פרידה. מה הוא אמר לה? אמר לה, תראי, כשאני מתפלל, אני כל כך דבוק בקדוש ברוך הוא, אני מפחד שהנשמה לא תתנתק באמצע התפילה למעלה לשמיים. אז מה אני אעשה? אני מכיר לך טובה, אז אני נפרד ממך כל פעם. אלא מה? כל פעם הקדוש ברוך הוא בחסד וברחמים מחזיר לי בחזרת הנשמה שאני לא אתנתק מהעולם הזה. שרבי ירוחם ממיר, כמה צדיקים מסופר עליהם שהיה, איך הם הסתלקו? היו הסתלקו באמצע התפילה. באמצע התפילה, באמצע הלימוד, באמצע מאמר שהיו לומדים, נרדמו באמצע. למה? מתוך הדבקות שלהם בתורה הקדושה, מתוך הדבקות בקדוש ברוך הוא, אז הנשמה שלהם נעתקה למעלה. אומר הפסוק, הרחץ בניקיון כפיי, והסובבה את מזבחך השם. מה הפירוש? הרי כל הארבעת מינים, למה לוקחים אותם שהם? כי בחג נידונים על המים. כמו שכתוב במשנה בראש שנה דף ט"ז עמוד א'. והארבעת מינים האלה, הם צריכים הרבה מים. האתרוג צריך הרבה מים. תראו השנה, כמה חוסר באתרוגים היה. מי יש לו היום? אתה הולך לבית הכנסת כל שנה, אתה אומר, תראה, האתרוג שלי, האתרוג שלי, האתרוג שלך, כל אחד, תביא את האתרוג, בוא נראה מה הבאת. השנה, כולנו אותו דבר. הוא יש לו עלים למעלה, הוא יש לו עלים למטה, הוא יש לו כמו כדור, כמו זה, השתבח שמו. למה? זה אתרוגים של חלף, כולם הלכו. באתרוגים של אברהמי, יש לו שם 60,000 אתרוגים, הלכו לו. יש חלק מהאתרוגים נהיה בהם אקרית, חלק מהאתרוגים נהיה בהם... האתרוג הוא צריך הרבה מים. הערבה יהיה במים. ההדס צריך הרבה מים. כל הארבעת מינים האלה, לולבים, כפות מרים. מורזקני סיפר לי שבבגדד, בעיראק, כל יום, מרוב השפע שמה שיש ללולבים, כל יום היו מחליפים לולבים. כל יום היו מחליפים לולבים מרוב השפע שהיה שמה, שיהיה זה ליוון והוא. בהלכה לא הזהירו על הלולב, כי הלולב גם שבועיים, שלוש לא קורה לו כלום בדרך כלל. אבל על הערבה כן הזהירו. אדם ישים לב, מי שאין לו את ההרמטי או לא שם את זה במים וכדומה, או במגבת, אז יראה שאחרי כמה ימים כבר הערבה היא כמושה. הערבה כמושה היא בעיה.
ולכן אדם יראה שאם אחרי יומיים שלושה כבר הערבה לא בסדר, אז יחליף אותה, יחליף את שני הערבות האלה, ישים שהערבות יהיו נורמליות, גם להם מגיע. אז כל ארבעת מינים האלה, ולא נאריך בזה כרגע, כל ארבעת מינים האלה הם גדלים על המים וכולם רומזים לעניין של התשובה, כי התשובה זה עניין של מים. שפחי כמים ליבך נוכח פני השם, ליבי בים חטאו, איך אומר שמה רבי שלמה בן גבירול בפיוט שלו, שואף כמו עבד, ליבי בים חטאו ישחה במי עוצבו. זה העניין הזה של התשובה. וזה מה שראינו גם בגמרא בסוכה נ"ג, שעכשיו ראינו, אשרי ילדותנו ואשרי זקנותנו, אלו ואלו אומרת הגמרא, מה היו אומרים? אשרי מי שלא חטא, אשרי מי שלא חטא, ומי שחטא ישוב וימחלו. אשרי מי שלא חטא, ומי שחטא ישוב וימחלו. מה אומרים את זה בחג סוכות? אלא היה לנו זמן 40 יום של ימי התשובה. אם לא שבנו אז בימי הדין, עכשיו בימי התשובה מהאהבה, בזמן הזה של וימינות החבקני, שקדוש ברוך הוא מחבק אותנו, כמו שכותב רבנו הרי בשער הכוונות, זה הזמן. אשרי מי שלא חטא. אבל דע לך, גם אם אדם חטא, אם תשוב, משתבח שמו הקדוש ברוך הוא מוחה לך. נמצא שכל ארבעת מינים האלה רומזים למצוות התשובה. והסוכה עצמה היא עצמה כולה רומזת למצוות התשובה מפסולתך, מפסולת גורן ויקב. ואתה יוצא מהסוכה שלך שזה שבעה ימים, שזה שבעים ימי שנות האדם. וצא מדירת קבע ושבדירת ארז. וקוראים מגילת קהלת. נמצא כל העניין בכלל של חג סוכות וניסוך המים, הכל בעצם זה רומז לעניין אחד. הכל הולך למקום אחד, הוא מצוות התשובה. ושבת עד השם אלוהיך. אומר הפסוק בתחילת ההושענות, מה אנחנו אומרים? ארחץ בניקיון כפיי, ריבונו של עולם, אני מתרחץ, אני נטהר בסוכה, בארבעת המינים, אני נטהר, איך אני ניגש לתפוס את כלי המלחמה של הקדוש ברוך הוא? אומר הפסוק, ארחץ בניקיון כפיי, ואחר כך בסובב את מזבחך השם. דומה לזה שמעתי לפני שנים, ממרן ראש הישיבה חכם משה סדקה, שיבטל לחיים טובים וארוכים, הוא אומר, שלמה אומרים את הפסוק הזה? שיהרהר האדם, כך שמעתי ממנו, שיהרהר האדם בתשובה קודם שמתחיל את ההושענות. אומר, אתה עכשיו הולך לעשות מעשה כל כך גדול? לעשות הקפה? התיבה זה כמו מזבח? אתם יודעים שיש שני דעות ושני מנהגים היום. בדור הקודם היה שלוש מנהגים בזה. המנהג העתיק היה, בכבר אבותינו הראשונים דיברו בזה, שהקפות היו עושים אותן אחר תפילת מוסף בכלל. מתפללים שחרית, הלל, מוסף, ואחר כך היו עושים את ההושענות. ועל זה העירו, וכבר גם בספר יש האלוהים שהזכרתי, שהוא בן דורו של הרב משה אלשיך והרב יוסף קארו, וכל גדולי העולם האלה, והוא מזכיר אותם, אז הוא מביא שם גם כן, שלכאורה המנהג הזה הוא לוקה בחסר. למה? נמצא שסיימת את התפילה, ואז אתה מוציא ספר תורה לריק, בלי לעשות בכלום, רק אתה מקיף אותו ולא קראת בו. הוא אומר, אבל כיוון שמנהג ישראל כך, מנהג ישראל תורה הוא, אם אינם נביאים, בני נביאים הם. זה היה בדורם. אבל בא רבנו הארי וגילה לנו סוד, וככה התפשט בכל המקומות, מושבותיהם, שמתי אנחנו עושים את ההקפות, מתי אומרים את ההושענות, בדיוק אחר אמירת ההלל. אבל בזה יש לנו שני מנהגים. כשאנחנו מוצאים את הספר תורה מארון קודש, האם בזמן הזה אנחנו אומרים גם כן את הפסוקים של פתיחת ההיכל ואומרים את הבריך שמה, או קודם כל אומרים את כל ההושענות, קדיש תתקבל, ואחר כך עושים? יש דעות לכאן ויש דעות לכאן, והמנהג היותר נכון, וככה נהגו מרנן, גם מרן חכם עובדיה, ככה אני ראיתי, וגם שמעתי שהגאון הרב בן ציון אבא שאול, זכר צדיק לברכה, שבהתחלה, מיד אחר ההלל, איך שמוציאים את הספר תורה, היו אומרים ברשמה, שלא יהיה כאילו ריקן, ואחר כך היו אומרים את ההושענות. ככה, לא קוראים בתורה, רק אומרים ברשמה, פותחים את הספר תורה ואומרים ברשמה. ואחר כך אומרים את ההושענות, לא משנה, נהרה נהרה ופשטה, אני רוצה אבל ליישב את אלו שנוהגים לעשות את הבריך שמה אחרי ההושענות. מה היישוב לדבריהם? אני חושב יישוב פשוט. קודם כל, בשמחת תורה אנחנו מוצאים את ההקפות, מוצאים את הספר תורה בלילה, אנחנו בני ספרד לא קוראים בספר תורה בלילה. לא כן בני אשכנז, עושים כל הנאורים, הם עושים כל הנערים, באים ועושים תלית וכו', וקוראים בספר התורה בליל שמחת תורה בבית הכנסת.
אנחנו בני ספרד לא נוהגים בזה, רק מוצאים את הספר תורה. אז לכאורה, איך אנחנו מוצאים את הספר תורה? הרי אנחנו לא קוראים בו. אלא מה? כיוון שאנחנו שמחים לכבוד התורה הקדושה, זה כבוד התורה בזה שאנחנו מוצאים את ספר התורה. גם כאן, כשאנחנו מקיפים את ספר התורה בימי ההושענות, גם למי שלא נוהג להגיד בריך שמי לפני, גם אם יגיד אחרי, זה לא נקרא שהוא מוציא את זה ריקן. איך סוף סוף אנחנו עתידים לקרוא בזה עוד מעט. ושתיים, גם אם עדיין אנחנו לא קראנו בזה עכשיו, סוף סוף, זה כבוד התורה שאנחנו מכבדים, שכל כך ספר תורה הוא כל כך חשוב בעינינו, עד כדי כך שאנחנו מקיפים אותו כמו מזבח. לכן לעניות דעתי, מי שיעשה כך, יעשה בסדר. מה זה מי שיעשה כך? מי שמוציא את ספר התורה, ואחר כך אומר הושענות, ואחרי הושענות יגיד בריך שמי, זה טוב. ומי שאומר את הבריך שמי מיד בהוצאת הספר תורה, גם טוב, נערה נערה ופשטה. אבל היום אני לא יודע אם יש כאלה שנוהגים לעשות את המנהג הישן, העתיק, שנוהגים לעשות אחר מוסף. עכשיו, זה אני גם ראיתי שיש כאלה שמוציאים בכלל את ספר התורה להושענות, מחזירים אותו, ואחר כך עוד פעם מוציאים אותו. אז זה עדיף שלא יהיה. למה עדיף שלא יהיה? לפי הדברים שאמרנו, שאז זה בכלל נראה כאילו זה ממש ריקן. מה, לקחתי את זה רק להושענות? אז נכון שאני אומר שאולי יש בזה כבוד. זה לא כל כך דומה לשמחת תורה, ממש, זה לא גלת כשר. כי בשמחת תורה סוף סוף אני רוקד לכבוד ספר התורה. פה אני לא רוקד לכבוד ספר התורה, מה אני עושה? עושה הקפה. לכן אני אומר, עדיף יותר לעשות את הבריך שמי לפני, וגם מי שלא נוהג לעשות בריך שמי לפני, זה גם בסדר. על כל פנים זה הטעם, למה אנחנו אומרים הרחץ בניקיון כפיי? אז הרחץ אמרנו, זה הטהרה שאנחנו נתהרים. במה אנחנו מתארים? בסוכה, בארבעת מינים שאנחנו סובבים ושאנחנו נוטלים, שהם גדלים על המים. ואז, והסובבה את מזבחך השם. מה זה והסובבה את מזבחך השם? כי הטבע היא דוגמת מזבח. וכך אנחנו מתקרבים. פירוש שני, למה אנחנו אומרים את הפסוק הזה? המשנה אומרת במסכת סוכה בדף חפתת עמוד ב' לולב למדרש רבה בפרשת אמור ומובא גם בפסיקתא דרב כהנא וגם במדרש תהילים. אומר המדרש, ורש"י הביא את זה במקום פה בתהילים, אומר רש"י, הרחץ בניקיון כפיי, אומר רש"י, שאין גזל במצוות שאני מקיים. הרחץ בניקיון כפיי, הלולב הזה שאני נוטל אותו, זה לא בגזל הממון שלו. לכם, משלכם, ולא של גזול. אומר הפסוק, הרחץ בניקיון כפיי, ריבונו של עולם, עכשיו אני הולך כמו קורבן להביא לך ארבעת מינים ולסובב את המזבח. זה ארבעת מינים שזה ממון שלי. זה לא ממון גזול. וביותר, לפי דברי הזוהר הקדוש בפרשת תרומה, בדף קוף חפחת עמוד א', שהזוהר הקדוש כותב, שעיקר העיקרים שהאדם, לא רק שהכסף הוא שלו, שזה לא גזול, המצווה היא לא גזולה, אלא שאנחנו טרחנו על קיום המצווה, ולא הוא ישב בבית כמו אדמור, ובאו הסוחרים אליו ואמרו לו בכבוד, תפדל, זה אתרוג בשבילך מתנה, אלא לא יהיה במגנה ולא יהיה ברקניה, אומר הזוהר הקדוש. יש עניין לשלם על המצוות. כשאדם הוא משלם על המצוות, כתוב בספר של השמדי, מלך השדים. מה, יש לנו את הספר? אני למדתי בו, אתם חושבים פעם? אפילו בחלום הלילה לא חלמתי על זה. אבל הזוהר הקדוש, בכמה מקומות, מביא לנו, גם בפרשת מצורע בדף מ"ג, גם בזוהר הקדוש פרשת החרמות בדף ע"ז, גם בזוהר הקדוש פרשת תרומה דף קכ"ח עמוד א', בכל המקורות שהזכרתי, הזוהר הקדוש מביא שרבי שמעון בר יוחאי מגלה לנו מה השמדאי, מלך השדים, הראה בספר שלו לשלמה המלך. זה אחד הדברים שהוא הראה לו, שכתוב שם שמתי סתרה אחרה שולטת על האדם, כאשר הוא מקיים את המצוות בחינם. ולכן כותב הרב צבי אלימלך מדינוב, כשאתה עולה לתורה, מישהו כיבד אותך, קנה לך עלייה, אומר שים שקל לצדקה. הייתה שנה אחת, התפללתי באיזה מושב גדול. קוראים לזה מושב, אבל יש שם אלפים של תושבים. באו אולי 700 מתפללים בבית הכנסת, אם לא יותר, בהמשך התפילות. מה זה? עמוס! בית הכנסת יחיד במושב. ענק, מפואר מאוד. והנה, היה יום כיפור,
ואני שליח ציבור, הגיע עכשיו העליות לתורה. היה שם מישהו, כיבד אותי, יש עניין גדול לפי ההלכה, לתת לשליח ציבור ולתוקע, לתת להם עלייה. למה? כותב הלבוש, בשביל שיהיו שמחים. שם לא נתנו לי מלא מופת. אבל היה מישהו מהקהל וקנה עלייה. טוב, קנה לי עלייה, כמובן שהעלייה לא עלתה 100, 200, 300. עלתה, השתבח שמו ושילם, תבינו תקילין. אמר, זה לחזן. טוב, עשיתי לו מי שברך, תודה רבה, ישר כוח. אבל עכשיו, לא נעים לי. הוא קנה לי, והוא מה יעלה. אז גם אני ניסיתי לקנות, להתמקח. אבל מה נעשה? בסוף עלה לי יקר מהמשכורת של החזנות. הייתי צריך לשלם נתח גדול מאוד. אז זה תראה, כשאדם עושה קורבן, רחץ בניקיון כפיי, והסובבת מחכה שם. אגב, אם כבר דיברנו על זה, תדעו שבכל המקומות, מכאן ישמעו בכל המקומות, כל מי שהוא חזן, כל מי שהוא גבאי בית הכנסת, בכל הארץ ובעולם, לשלם כבר לחזנים, לא לאחר להם. לא לאחר להם את זה. יש כאלה מקבלים רק בחנוכה. יש כאלה לא יודעים באיזה שעה מקבלים. למה? אומר לו, אין כסף בקופה. אז מה? כל דבר יש כסף, רק לשלם לחזן אין? זה ביומות יתן שכרו. זה מצטע מדאורייתא. זה העירו את עיני החזנים. אמרו לי, אם אני אוכל להזכיר את הדבר הזה, אז הנה, אני הזכרתי גם את העניין הוא. אומר הפסוק, הרחץ בניקיון כפיי, מה הפירוש? אחד, שזה ממון שלך ולא של אחרים. ושתיים, מלבד שזה ממון שלך, אלא שאתה טרחת על הממון הזה. זאת אומרת שאתה טרחת על המצווה והיא שלך, אותנטי זה שלך. לכן אומר, הרחץ בניקיון כפיי. תחילה אני נטהר בניקיון כפיי שאין בידי שום עוון. זאת אומרת, זה שלי. ואחר כך, והסובבת בחכה השם, אחר כך אני מקריב את הקורבן. זאת אומרת, לפני שאנחנו עושים את ההושענות, קודם כל, זה צריך להיות שלנו. ופירוש שלישי, ונסיים בזה, פירוש שלישי, שהפרשים כתבו, שמי נקרא הרחץ בניקיון כפיי? אומר, אדם שרק אוגר לעצמו, ולא נותן לאחרים, ולא נותן צדקה לעניים, זה נקרא דורש נקרא. ידיו דמים מלאו. אדם שנותן צדקה ונותן מהממון שלו לאחרים, מה הוא נקרא? ניקיון כפיים. הוא נקרא בניקיון כפיים, שאת הממון שלו מה הוא עושה? הוא נותן ומפריש בזה לאחרים. בסוכות זה כל שכן וכל שכן. בכל המועדים הזוהר כותב בהקדמה בדפיות עמוד ב' שצריך להקפיד לתת לעניים. אבל באושפיזין, מעות אושפיזין, זה חמור יותר מכל החגים. הזוהר כותב בראי המאמנה בפרשת אמור בדף קוף ג' עמוד ב', שאם אדם נותן לעניים מידה טובה מרובה, הוא זוכה שהאבות הקדושים מברכים אותו. וכל אחד שם הזוהר הקדוש כותב, אברהם מברך אותו, ויצחק אומר לו, כל כלי יוצר עלייך לא יצלח. לכל לשון תקום איתך למשפט תרשיעי. אחרי זה אומר לו, גיבור בארץ יהיה זרעו. מה זה? איזה ברכות? פרנסה, בריאות, אריכות ימים. אומר הזוהר הקדוש, אם אדם לא נתן מעות לאושפיזין, ושפיזין לא באים אצלו, ולא זו בלבד, אלא הם מוכרחים להגיע לסוכה. אומר, אברהם איש החסד יוצא, אחריו יוצאים כולם, וכתוב שמה שההפך מברכות, זה מה שהם עושים לו. עד כדי כך, אני אמרתי, אדם הולך עד, עונללולו לקבל ברכה מצדיק. פה יש לך שבעה ושפיזין מברכים אותנו. זה מה שאנחנו אומרים. הרחץ בניקיון כפיי, בלילה כבר נתתי את החלק של האושפיזין. אז אני אומר, שאני תופס את ארבעת מינים, אני אומר, הרחץ בניקיון כפיי, השתבח שמו ריבונו של עולם, אני נתתי מעות עניים, אני נתתי מעות לאושפיזים. ואחר כך, אחרי שנתתי צדקה, לעולם ייתן צדקה רבי לעזר, ואחר כך מתפלל, אומר את הגמרא בבת הרדפיות. אומר, הרחץ בניקיון כפיי, אחרי שאני נתתי מעות לעניים, נתתי צדקה, אז מסובבה את מזבחך השם. אז יש לי עכשיו כפרה לבוא ולחפר על על מה שאני מבקש בימים בזמן הזה. אחר כך אומרים להושענה, הושענה. למה הושענה? הושענה הראשון, ריבונו של עולם, מי יכול לעזור לי? אני כחומר ביד היוצר, אתה היחיד שיכול לעזור לי. אבל אני מבקש ממך, הושענה! מה זה הושענה השני? עכשיו אני רוצה את הישועה. הושענה הראשון, ריבונו של עולם, תושיע אותי, רק אליך אני פונה, אף אחד לא יכול לעזור לי. ההושענה השני אני מבקש, שהישועה לא תהיה אחרי זמן, אלא כבר עכשיו, נזכה לישועה ולשמחה שלמה ולגאולה קרובה במהרה בימינו, אמן ואמן. בכבוד כבוד ידידנו מזכה הרבים הגאון רבי יצחק בן פורת, חזק וברוך.
מועדים לשמחה, הגים וזו נסון, סוקה ולולב, לעם סגולה. הולכים. יחד ירונו. הולכים. סוטילה, אל ממצרים, גאלנו, דיברות הקודש. השמיענו ענן כבוד הקיפנו הולכים מאה עזור לי להגיד טוב נכון, מה נעשה? נו, יעקב סוכה ולולה ולעם סגור